דברי הימים ב', פרק א'. והתחזק שלמה בן דוד על מלכותו, ואדוני אלוהיו עמו, ויגדלהו למעלה. ויאמר שלמה לכל ישראל, לשרי האלפים והמאות ולשופטים, ולכל נשיא לכל ישראל ראשי האבות. וילכו שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון, כי שם היה אוהל מועד האלוהים אשר עשה משה, עבד אדוני, במדבר. אבל ארון האלוהים העלה דוד מקריית יערים, בהכין לו דוד, כי נטע לו אוהל בירושלים. ומזבח הנחושת אשר עשה בצלאל בן אורי בן חור, שם לפני משכן אדוני, וידרשהו שלמה והקהל. ויעל שלמה שם על מזבח הנחושת, לפני אדוני אשר לאוהל מועד, ויעל עליו עולות א'. בלילה ההוא נראה אלוהים לשלמה, ויאמר לו, שאל מה אתן לך? ויאמר שלמה לאלוהים, אתה עשית עם דוד אבי חסד גדול, ומלכתני תחתיו. אתה, אדוני אלוהים, יאמן את דברך עם דוד אבי, כי אתה המלכתני על עם רב כעפה הארץ. אתה, חוכמה ומדע תן לי, ואצאה לפני העם הזה ואבוה, כי מי ישפוט את עמך הזה הגדול? ויאמר אלוהים לשלמה, יען אשר הייתה זאת עם לבביך, ולא שאלת עושר נכסים וכבוד, ואת נפש שונאיך, וגם ימים רבים לא שאלת, ותשאל לך חוכמה ומדע, אשר תשפוט את עמי אשר המלכתיך עליו, החוכמה והמדע נתון לך, ועושר ונכסים וכבוד אתן לך, אשר לא היה כן למלכים אשר לפניך, ואחריך לא יהיה כן. ויבוא שלמה לבמה אשר בגבעון, ירושלים, מלפני אוהל מועד, וימלוך על ישראל. ויאסוף שלמה רכב ופרשים, ויהי לו 1,400 רכב, ו-12 אלף פרשים. ויניחם בערי הרכב, ועם המלך בירושלים. ויתן המלך את הכסף ואת הזהב בירושלים כאבנים, ואת הארזים נתן כשקמים אשר בשפלה לרוב. ומוצא הסוסים אשר לשלמה ממצרים ומקווה. סוחרי המלך מקווה ייקחו במחיר. ויעלו ויוציאו ממצרים מרכבה ב-600 כסף, וסוס ב-50 ו-100. וכן לכל מלכי החיטים ומלכי ארם בידם יוציאו. ויאמר שלמה לבנות בית לשם אדוני ובית למלכותו.